חושבים שאני אופטימי, חושבים שיש לי סבלנות, חושבים שזה ממש בא בקלות. די, נמאס לי. רוצה לישון בחדר שלי, רוצה טעם לאוכל, רוצה שיגדל לי השיער ולעשות כמו מוהיקן, רוצה לאכול סטייק, אפילו קערה ענקית של ממתקים. רוצה כבר שהשרירים שלי יחזרו ואוכל לחזור לכושר, רוצה לצאת לטייל עם חברים, רוצה ארוחת שישי אצל סבתא. רוצה אפילו לריב עם אחותי על השלט של הטלוויזיה. טיפולים אחרים, כן, זה בלתי נסבל, זה תופעות לוואי מגעילות, כל מיני הרגשות מוזרות. צמרמורות, כאבים, ובדרך כלל אחרי שיעצו פחות מרגישים את זה. אתה רגיל להיות מסביב כל הילדים, כבר רגילים לקרחות, ואז נכנסים לחדר שלו, הוא מפעיל את האורות, וזה מרגיע. אם יש כאב איזשהו נקודה, שיעצו וזה הנקודות של זרימת אנרגיה, אז אתה מרגיש פתאום כאילו פחות כאב, נגיד הוא לא כואב לך ברגל והוא לוחץ ביד ואתה פתאום מרגיש פחות כאב ברגל. זה מאוד עוזר. זה ממש מקל עליי השיאצו, כל פעם שהוא עושה לי. אחר כך אני פתאום חוזרת לעצמי. זה מאוד מרגיע. הוא שואל אותי אם יש לי בחילה, אם איפשהו כואב, ומתחיל ללחוץ, להפעיל את ה... ללחוץ על הידיים ועל הבטן. זה ממש מרגיע. אני עובד עם הילדים על ההיבט הגופני, כאבים פנימיים, חיצוניים, זה עוזר להם לעבור את הטיפולים בצורה יותר טובה. ואולי הדבר העיקרי שהטיפול שלי הוא בדרך כלל נעים מאוד, ובשביל הילדים זה איזשהו פסק זמן מכל מה שהם עוברים. הלכתי שנייה לאשפוז לילה, ופתאום ראיתי ילד קטן, שאני בדרך כלל ראיתי אותו באשפוז יום, וכנראה עלה לו החור מזובה, והאימא ישר רצה את רביב ושאלה אותו אם הוא יכול להתפנות. לפעמים הוא ממש לחוץ, נראה שהוא רץ כזה, וזה עושה לי, אני כבר באה, אני עוד שנייה באה. לא מספיק לעבור בין כולם. הזרם של המטופלים שמגיעים אליי הולך וגדל במחלקה. היום אני כבר לא מספיק לראות את כל מי שנמצא ביום נתון. מתסכל אותי לראות את הילדים שמחכים לי ולדעת שאני לא אוכל להגיע לכולם. כמה פעמים בשבוע רביב עושה לך את הטיפול? פעמיים או שלוש. והיית רוצה שזה יהיה יותר? אם אפשר אז ברור. כן, כל הזמן. 24/7. צריך בשבילו עוזרים. צריך חדר. גם כל פעם לפעמים החדר תפוס, אי אפשר להשתמש בו. רוצה ללמוד מילים חדשות באנגלית, שלא קשורות בתרופות, חיידקים או כל מיני וירוסים למיניהם. רוצה, אבל הכי רוצה הביתה.